אולי גם שלך אפילו. אולי גם הסרטון שלך שמו. בטוח. כי אז צילמתי והעליתי. אולי נראה אותך את הסרטון שלפני. אוקיי. יכול להיות. 6 שנים, 7 שנים. יפה. כמו חדש. צילמתי לפני ואחרי. נייס. כן, לתת לו רק להתייבש. זהו, סבבה. את הברז אני משאירה ככה עד מחר, כן? כן, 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 שלא... כאילו המים שלא יטפטף וזה. לא, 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 לא. ותראי פה יצא איזה יופי, לא רואים אפילו. ראיתי עוד מקודם לפני התיקון השני. איזה יופי, מדהים. יאללה. שזה יהיה הצרות. תראה, זה נכון. זה שטיות. אבל צריך. נכון, צריך. זה חלק. תראי כבר השמש הגיע יצא. כן, בכלל הוא היום 30 מעלות. כן, יצאתי בבוקר היה קצת חם אפילו.